דף נ"א. אמר רב פופק את הנוי אנחנו במשנה למדנו שחליל של שמחת בית השואבה לא דוחה לא שבת ולא יום טוב. בברייתא ראינו שיש מחלוקת. רבי יוסי ברבי דהא אומר חליל דוחה שבת וחכמים אומרים שלא דוחה לא שבת ולא יום טוב. אומר רבי יוסף, כל מה שהם נחלקו זה רק בשיר של קורבן. האם השיר של כלי, לשיר בכלי בקורבן זה חלק מהעבודה, אז אם כן זה דוחה שבת. או שעיקר שירה בפה, והכלי הוא לא חלק מהעבודה, ולכן לא דוחה שבת. אבל בחליל של שמחת בית השואבה, שזה שמחה יתרה, זה ודאי לא דוחה שבת. אז אמר רב פופה, מה שרבי יוסף רצה לומר, המחלוקת הזאת עם עיקר שירה בכלי או בפה, זה כטענועי. ותנן, יש לנו משנה בערכים. עבדי כהנים היו דברי רב מאיר. מי היו אלה שניגנו בכלי שיר בבית המקדש? רב מאיר אומר, הם היו עבדים של הכהנים. רב יוסי אומר, לא עבדים. הם היו ישראלים מיוחסים. משפחת בית הפגרים ומשפחת בית סיפריה שבאו מהמקום שנקרא מעמעום היו, שהיו כל כך מיוחסים שהיו מסיעים לכהונה. לא היה בהם חשש עבד. הבת שלהם והאלמנה שלהם קשירה לכהונה. רב חנינא בן אנטיגנוס אומר לוויים היו. לכאורה מה הוויכוח? מה היא לעבור כל מפלגת דמנדה? אמר עבדים היו כסבר עיקר שירה בפה. אז מותר לעבדים לנגן. מדה אמר לוויים היו כסבר עיקר שירה בכלי, אז רק הלוויים יכולים לנגן. זאת אומרת אמר רבי תסברה שזה הוויכוח, אז רב יוסי שאמר שהם היו ישראל המיוחסים, מה יהיה כסבר? היא כסבר עיקר שירה בפה, אפילו עבדים למה שינגנו? כסבר עיקר שירה בכלי, אז זה צריך להיות לוויים מין, ישראלים לא. אלא ליכולה אלמיקה עשירה בפה ובאוקו מפלגה. למה סבר אחי אבי מעשרו? מה סבר אחי אבי מעשר? פשוט יש ויכוח מה היה בפועל, למה היה נפקא מינה? למעלים מדוכן ליוחסין ולמעשר כו מפלגה. אם יעידו על מישהו שהוא ניגן בכלי שיר במקדש. מאן דאמר עבדים היו כסבר אל מעלים מדוכן ליוחסין וגם, וגם לא למעשר, הוא עבד. ומאן דאמר ישראל היו כסבר מעלים מדוכן ליוחסין ובוודאי ישראל מיוחס. הוא יכול להשיא לכהונה, אבל לא למעשר. מנדאמר לוי אם היו כסבה מעלים מדוכן בין ליוחסין בין למעשה. טוב, עד כאן הגמרא דנה באזבור של רבי יוסף, שהוא אמר שכל מה שרבי שרב יוסי ורבי אלעזר ורבנן חולקים אם מנגלים בכלי בשבת זה רק בכלי לצורך הקורבן. אבל בשמחה על בית השאיבה ודאי שלא. רבי ירמיה בראבה רב אמר מחלוקת בשיר של שואבה רבי יוסי ורבי אלעזר ושמחה יתרע נבי דוחה את השבת ורבנן סבר שמחה אתרא אינה דוחה את השבת, אבל בשיר של קורבן, דברי הכל עבודה היא ודוחה את השבת. מי תווה, כתוב בברית השיר של שואבה דוחה את השבת דברי רב יוסי ורב יהודה. וחכמים אומרים אף יום טוב אינו דוחה. מפורש טיובתא דרבי יוסף טיובתא. שרואים שרבי יוסי ורב יהודה מתיר חליל של שבת גם לשמחת בית השואבה, לא כמו המשנה שלנו. מנסה הגמרא לומר, לימי בשיר של שואבה הוא דה פליגיה, אבל בשיר של קורבן דברי הכל דוחה את השבת, ואז נגיד, לימי תה וטייפתא לי רבי יוסף מתארתה, שהוא אמר שבשיר של קורבן הם נחלקו, ופה נגיד שלכול האמת דוחה. אמר לך רב יוסף, זה הכל, את זה הגמרא אומרת, כן? שאפשר ליישב את רב יוסף ולומר, פליגי בשיר של שואבה, והוא הדין לקורבן. היי לכו מפליגיה בשיר של שואבה, לא דייחה כוחו דה רבי סיבר אבילו שהוא כל כך מתיר, דה okay. אפילו ד שאת הגמרא והוקטני במשנה שלנו, זהו חליל של בית השואבה, שאינו דוחה לא את השבת ולא את יום טוב. מה זה זהו? זהו דאינו דוחה, אבל זה קורבן כן דוחה. מי זה הטענה שסובר של ששמחת בית השואבה לא דוחה ושל קורבן כן? הנה אמר רבי יוסי ורבי דהו אמר שיר ששואבה נעמה דוחה. אלא לאו זה רבנן. ומפורש רבנן שסוברים ששואבה לא דוחה, שקורבן כן דוחה. תיובטר לרבי יוסף בטאות תיובטר. מה הייתה עמדה מנדה אמר עיקר שירה בכלי? דכתיב, יש פסוק בדברי העיונים. ויאמר חזקיהו להעלות העולה למזבח, להמזבח, ובעת החל העולה, החל שיר השם, והחצוצרות, ועל ידי כלי דוד מלך ישראל. אז אתה רואה שכלי דוד נקראים פה שיר השם, זאת אומרת שזה דאורייתא. מה הייתה עמדה אמר עיקר שירה בפה? דכתיב, ויהי כאחד למחצצרים? ולמשוררים להשמיע כל אחד. איך שהקריבו את הקרבן, אלה שעשו עם החצצרות, זה לא מצד השיר, אלא מצד התקיעה. והמשוררים בפה שרו ביחד. אז לא מוזכר פה כלי. ואידך נאמה, מהו יענה הכתיב, היום חזקיהו וכו'. שם הוא התערץ, אחי כמה, החל שירה שם בפה על ידי כלי דוד, מלך ישראל, הביסומי את הכל אבל זה לא חלק עיקרי מהעבודה. ואידך נאמה, וכתיב היק אחד למחצצרים ולמשוררים. אחי כמה, משוררים דומי עליהם מחצצרים. מה מחצצרים בכלי? אף משוררים, הכוונה בכלי. ככה הוא יפרש. אומר את המשלמי, שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. במוציא יום טוב הראשון של חג ירדו לעזרת נשים. בית המקדש, היה לנו את הבניין של ההיכל והאולם, וירדו ממנו במדרגות אל איפה שהיה מזבח, ושם הכל זה היה משטח אחד ישר. החלק הקדמי, זאת אומרת הכי חיצון של העזרה, הוא היה נחשב עזרת ישראל. וממנו יש מדרגות שיורדות, יש מעלות שיורדות אל עזרת נשים. אז כאשר היו באים, יוצאים קודם כל אל השילוח לשאוב מים, ירדו לעזרת נשים, ומתקנים שם תיקון גדול. במקום הזה של עזרת נשים היו עושים תיקון גדול, והגמרא תפרש שהתיקון הוא להפריד בין נשים לגברים. מנורות של זהב היו שם, וארבעה ספלים בראשיהם. כל מנורה היה שם, היו לה ארבעה ספלים בראשה. וארבעה סולמות לכל אחד ואחד. היינו לכל ספל סולם. וארבעה ילדים עם פרחי כהונה, ובידיהם קדים של מאה ועשרים לו. הגמרא תפרש שכל... כהן היה לוקח שלושים לוג, זאת אומרת לארבעתם ביחד היה מאה ועשרים לוק, שהן מטילים לכל ספל וספל, זה השמן, מבלעי מכנסי כהנים ומהמייניהם מהחגורות, מהבגדים הישנים, מהם היו מפקיעים, ובהם היו מדליקים, היו עושים מזה פתילות. והיה כל כך אור מהמנורות האלה שהיו מאוד גבוהות, רש"י אומר שהחומה המזרחית של בית המקדש הייתה נמוכה, אז ראו את המנורות. ולא היה חצר בירושלים שנאה מאירה מאור בית השואבה. חסידים ואנשי מעשה היו מרקדים בפניהם באבוקות של אור שבידיהם. היו עושים תל אביבי, מה שנקרא. מה שאומר, הוא לוקח ארבע אבוקות או שמונה, וזורק זו, מקבל זו, וזורק זו, מקבל זו. ואומרים לפניהם דברי שירות ותושבחות. והלווים בכינורות ובנבלים ובמצלתיים ובחצוצרות, בכלי שיר, בלא מספר. איפה הם היו עומדים על חמש עשרה מעלות היורדות מעזרת ישראל לעזרת נשים? ולמה היו שם חמש עשרה מעלות כנגד חמש עשרה שבתהילים? שעליהם לוויים עומדים בכלי שיר ואומרים שירה. ועמדו שני כהנים. בשער העליון שיורד מעזרת ישראל לעזרת נשים, ושתי חצוצרות בידיהם. קרא הגבר, איך שקרא הגבר היינו לפני עלות השחר, תקעו והריעו ותקעו. זאת אומרת, הם מודיעים פה, מתחילים לצאת לכיוון מילוי המים. ירדו במדרגות, הגיעו למעלה עשירית, תקעו והריעו ותקעו. אחר כך הגיעו לקרקע הזרה, תקעו והריעו ותקעו. היו תוקעים והולכים עד שמגיעים לשער היוצא ממזרח, לשער של עזרת נשים המזרחים. הגיעו לשער היוצא ממזרח, עברו פניהם ממזרח למערב ואמרו, אבותינו שעבדו עבודה זרה, שהיו במקום הזה, אחוריהם אלי חייו. ופניהם קדמה משתחווים קדמה לשמש, ואנו, אנחנו עכשיו מסובבים את הפנים בכבוד. לקה עינינו. רב יהודה אומר, היו שונים ואומרים אנו לקה ולקה עינינו. תונו רבונו, מי שלא ראה שמחת בית השבה, לא ראה שמחה מימה, מי שלא ראה ירושלים מתפארתה, לא ראה כך נחמד מעולם. מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, לא, לא ראה בניין מפואר מעולם. מהי, על איזה בניין אתה מתכוון? הבניין של שלמה, או הבניין השני. או הבניין שבנה הורדוס, שהוא פירק את בית המקדש ובנה אותו מחדש. ששלמה, או של נחמיהו, של הורדוס, אמר רבי אביתמר, רב חיזי זה בניין הורדוס. ומה הבניה? מה מיוחד בו? אמר רבי באבנה שישה הוא מרמרה. באבנים של שי, שיש צבוע. לא לבן ולא שחור, אלא כעין ירוק. ומרמרה זה לבן. יקרא דאמר באבנה שישה, כוכה לה ומרמרה. אפיק שפה ואי שפה. בנה את זה ששפה אחת בולטת ושפה אחת שורה אחת שוקעת. כאיכא דלכבל סידא, הוא עשה את זה כדי שהסיד ייתפס טוב. סבר למש עיין בזהבה, רצה לצפות את הבניין בזהב. אמרו לרבנן שבקה, תשאיר את זה ככה. דאכא שפירטפי, דמתחה זה כעת ותד ימה. אומר רש"י, כגלי הים, שאבנים משונים ממעריהם זו מזו, ואינם הם מסתכלות בהם שוטטות ונראות כאילו גלי הים הם נדים ונעים. טרנר רבי דה אומר ראה דיופלוס של אלכסנדרה של מצרים הם, ליהודים באלכסנדרה היה דיופלוס טון אשר אומר דיור לשון שניים ופלור לשון שרים וסטון זה לשון שורות שורות כפי שנראה לא ראה בכבודם של ישראל אמרו כמין בסילקי גדולה הייתה סטיור לפנים מסטיור אשי אומר שיוחנן בן קורח ושרי החיילים אחרי חורבן בית ראשון עם ירמיהו התיישבו שם ואפילו שאחר כך הגיע לבוכנצר והחריב את מצרים והם מישראל שהלכו שם אבל בכל אופן עלו בניהם שם לגדולה ואושר עד שהחריבם על אקסנדרוס והיו בה כפליים כיוצאי מצרים והיו בה שבעים ואחד כתדרעות של זהב כנגד שבעים ואחד סנהדרין גדולה היה להם שם מסנהדרין. כל אחת ואחת אינה פחותה מ-21 כקרי זהב, ובימה של עץ באמצע איתה. וחזן הכנסת עומד עליה, והסודרין בידו, וכיוון שהגיע לענות אמן, העולם הניף בסודר, וכל העם עונים אמן, כיוון שהם לא היו שומעים אותו ישיר, היו צריכים לעשות להם סימון. ולא היו יושבים מעורבים, אלא כל בעלי אומנות בפני עצמם. זהבים בפני עצמם, וכספים בפני עצמם, נפחים בפני עצמם, ותרסים, זה אלה שמתעסקים עם נחושת בפני עצמם, וגרדיים, אלה שמתעסקים עם בד בפני עצמם. וכשאני נכנס שם, היה מכיר בעלי אומנותו, ונפנה לשם, וממילא יודעים מה, פר... מה המקצוע שלו, ומשם פרנסתו ופרנסת אנשי ביתו. אמר אביי, וכולו קטלינו תרחינוס. הרג את כולם. מי תמי ינשום, שום דאב ראה, קרא, לא תוסיפו נשום בדרך הזה עוד, והנה אדורתו. כן חזרו למצרים. כי עתה, אותו מלך הזה, השכיחינו דאבו, קרו בספרה, שהם קוראים בפסוק, כי שא השם עליך גוי מרחוק. הוא אמר, מי כדי הרי, ההוא גבוה, ככה אמר על עצמו, בא אל ימי תספינתא בעשרה יומי. באתי לבוא עם הספינות במשך עשרה ימים. דליה זיקה, הגיעה הרוח ועזרה לו להגיע עד תספינתא בחמישה יומי. נפל עלי וקטלינו טוב, במוצאי יום טוב, וכתוב שעשו שם תיקון גדול. אמר רב לא זוכר, אותה ששנינו, חלקה הייתה בראשונה. עזרת נשים הייתה משטח אחד, ואחרי זמן היא כיפוה מין כזה מדף מסביב, בגובה, והתקינו שיהיו נשים יושבות מלמעלה נשים מלמטה. תנו רבנן, בראשונה היו נשים מבפנים, בתוך עזרת נשים ואנשים מבחוץ, בחיל. בהר הבית. והיו באים לידי קלות ראש. התקינו שיהיו נשים יושבות מבחוץ ואנשים מבפנים. ועדיין לא היו באים לידי קלות ראש. התקינו שיהיו נשים יושבות מלמעלה ואנשים מלמטה. עכשיו תמרה, איך אביד אחי? איך אפשר להוסיף תוספת על הבניין? והוקטיב הכל בכתב, מיד השם עלי השכיל. כל מלאכת התבנית שהודיעו הקדוש ברוך הוא על ידי גד החוזה ונתן הנביא. עונה הגמרא קרא, עומר רב קרא השכיחו בדרוש. כתוב בפסוק בזכריה של העתיד לבוא כשיעשו הספד על משיח בן יוסף, מה כתוב? וסבדה הארץ משפחות משפחות, לבד משפחת בית דוד לבד ונשם לבד. אז אמרו מה אבל לא דברים קל וחומר, ומה לעתיד לבוא שעוסקים בהספד? ואין יצר הרע שולט בהם בזמן של הספד, למה? למה אין יצר הרע שולט בהם? א', אדם שמצטער, אז הוא לא כל כך מקל ראש, וחוץ מזה, הרי זה זמן שכבר כתוב, הסירוֹתִי את לב האבן, שהקדוש ברוך הוא כבר שחט את היצר הרע, בכל אופן אמרה תורה, אנשים לבד וגברים לבד, ו... אנשים לבד ונשים לבד, עכשיו שעסוקים בשמחה, ויצר הרע שולט בהם על אחת כמה וכמה. שוטר אמרה, אה הספדה, מה יביא זה? על... על מי עשו פה הספד? פליגבר על יוסף ורבנן, חד אמר על משיח בן יוסף שנהרג, וחג אמר על יצר הרע שנהרג. אז <שואל> הגמרא שואלת, בי שלמה למה אמר למשה רבי נוסף שנהרג, היינו דוקטיבי, והביטו אליי את אשר דקרו וסבדו עליו כמספד על היחיד. כל אחד יספיד אותו כמו שהבן היחיד שלו נפטר. אלא למד אמר על יצר הרע שנהרג, היספידה באי למען, הצמחה באי למען, באדמאי בכו. כדי דרש רבי יהודה עתיד לבוא ולהביאו קדוש ברוך הוא לצרעיו ושוחטו בפני הצדיקים ובפני הרשעים. צדיקים נדמה להם כהר גבוה, כי הם נסגרים בכל ההתגברויות שהם היו צריכ ורשעים נדמה להם כחוט השערה. הללו בוכים והללו בוכים. צדקים בוכים ואומרים, איך יכולנו לכבוש שער גבוה כזה? ורשעים בוכים ואומרים, איך לא יכולנו לכבוש את חוט השערה הזה? ואף הקדוש ברוך הוא טמא עימהם, שנאמר, כה אמר השם צבאות, כי יפלא בעיני שארית העם הזה בימים ההם, גם בעיניי יפלא. <עד>, עד כאן, דף נ"א.